חג שמח. לא לכולם, חלק מאיתנו עוברים עכשיו תקופה לא פשוטה. אז כאן ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, ואני כאן כל שבוע בלייב השבועי, והיום אני רוצה להתייחס באמת למצבי חירום וגם לתת לכם כמה טיפים לחג. איך לעבור חג בכל זאת עם אכילה שפויה, ובמיוחד דווקא בזמנים הכל כך מאתגרים כמו היום. אין ספק שאוכל משנה מצב רוח, אוכל מוריד סטרס. כשאנחנו אוכלים, כשיש לנו הרבה סטרס ולחץ, יש חומר שנקרא קורטיזול שהוא עולה, וקורטיזול גורם להגברת תיאבון, ובמיוחד זה מעלה את הרצון שלנו לאכול אוכל עשיר אנרגיה, שזה תמיד היה הפחמימות, זה האנרגיה הכי זמינה שיש לנו. והיום שהאוכל שלנו באמת כל כך עתיר בסוכר, שמן ומלח, זאת אומרת זה אוכל שהוא מאוד מאוד עשיר, אז אנחנו בזמנים של סטרס כמהים בדיוק למזונות שאנחנו יודעים שזה לא כל כך טוב בשבילנו לאכול אותם, ואולי אפילו לחלק מכם זה אפילו מזיק מאוד. אז, והם גם המאכלים הממכרים, שזה הבצקים והמתוקים. ומה הבעיה? אנחנו מצד אחד כמהים להם, ומצד שני, האמת, הם לא כל כך עושים את העבודה. זאת אומרת, בהתחלה, כן. לאיזה כמה דקות הם עושים את העבודה מעולה. הם באמת מרגיעים, במיוחד תוך כדי האכילה, הטעם התוק עושה לנו טוב. עצם המחשבה של הטעם התוק, אנחנו מרגישים שזה מה שירגיע אותנו, הטעם המתוק עושה לנו טוב, ובאמת לכמה דקות, כאילו יש איזה רגיעה. הבעיה היא שהמאכלים האלה עושים רכבת הרים, כן? זה מרגיש מאוד מאוד טוב, אבל די מהיר זה עושה איזה צניחה. ואז מרגישים, לא רק שמרגישים גרוע עוד פעם, אלא אולי אפילו מרגישים יותר גרוע ממה שהיה לפני שאכלנו את השוקולד, או את הגלידה, או את העוגה שנשארה במקרר, או מה שזה לא יהיה, או הטייק אווי בוולט. אז אנחנו מרגישים עייפים, כן? זה בערך 20 דקות, חצי שעה אחר כך, מרגישים עייפים ועצבניים, ועוד יש את כל המתח של המצב הביטחוני וערב חג וכן משפחה ולא משפחה ואיפה הילדים ואז כמהים עוד יותר למתוקים ולבצקים ואז אוכלים ואז לכמה דקות מרגישים יותר טוב אבל אז נהיים עייפים ועצבנים ואולי כבר בשלב הזה גם מערכת העיכול כבר לא כל כך נוח, יש כאב בטן, ואז עוד יותר סבל, ואז מי רוצים להתנחם עוד יותר, ונכנסים למין מעגל קסמים כזה, שלפעמים זה לוקח זמן אפילו לצאת ממנו. אז מצד אחד אנחנו פחות, עם פחות יכולות להתמודד עם המצב, כי אנחנו בעצבנות אובר מהמתוקים והבצקים האלה, ומצד שני אנחנו בדיוק כאילו, זה מין מצב כזה שאנחנו מחפשים את הנחנה, מרגישים שחייבים עזרה וחייבים משהו להרגיע והולכים בדיוק למאכלים שהכי לא מרגיעים. ולכן אני רוצה להציע לכם כזה דבר, אם חייבים לאכול תאכלו. באמת, כאילו אני אומרת שאם צריך לאכול, לאכול. אבל לאכול אוכל אמיתי. תאכלו עוד פרי, סנדוויץ' עם לחם מקמח מלא, וגבינה, יוגורט, משהו מהמאכלים של החג, עוד חתיכת אוף. כאילו לפעמים אומרים, לא, אני לא רוצה לאכול בשרי פעמיים ביום, זה משמין. ואז הולכים ונופלים על מלא עוגות. כן? אז אני אומרת, תאכלו אוכל עוד סלט, עוד ביצה, עוד חומוס, עוד אדממה. יש המון המון אוכל שהוא לא מתוקים ובצקים ומזון מהיר שאפשר לאכול אותו בזמנים האלה. תמרים ואגוזים אפילו עדיף על עוגה. ולכן אני אומרת לפעמים, אני תמיד אומרת את זה לנשים וגברים שמשתתפים בסדנאות שלי ובתוכנית שלי, משקל בריא וראש חופשי. ההבדל בין לעשות דיאטה
לבין לקחת על עצמנו דרך חיים של אכילה בריאה, זה שלפעמים יש מצב אופטימלי שהוא הכי רצוי, אבל לפעמים יש מצב שאנחנו צריכים להיכנס לגישה שנקראת גישה של מזעור נזקים. זאת אומרת, זה ברור שהמצב לא יהיה אופטימלי, ואז אנחנו רוצים שהלא אופטימלי הזה יהיה כמה שפחות מזיק, שהוא לא יגרום נזק לטווח ארוך, שזה, גם אם זה לא אופטימלי, שאנחנו נשאיר את עצמנו במצב שאנחנו יכולים לחזור חזרה למצב האופטימלי כמה שיותר מהר וכמה שיותר בטוב. ואם חייבים לאכול משהו ואוכלים אוכל אמיתי ולא מתוקים ובצקים ומזון היפר מעובד, אז הדרך חזרה למצב האופטימלי הוא יהיה הרבה יותר טעים. גם, הוא יהיה יותר טעים והוא גם יהיה יותר קל. אז זה אומר כאילו להרשות לעצמנו, אבל לא עד הסוף. ואתם תראו שהרבה פעמים זה מספיק. זה גם אולי לא אופטימלי מבחינת מה שהייתי רוצה לאכול בגלל שאני בלחץ. אבל זה יאפשר את החזרה למצב האופטימלי של האכילה הבריאה. ולכן במצב חירום, או במצב של מתח נפשי מאוד מאוד גדול, שמרגישים שחייבים לאכול משהו כדי להירגע, תאכלו, אבל תאכלו אוכל אמיתי. ואז אתם תראו שגם תקבלו את האפקט של ההרגעה, בלי להיכנס לרכבת הרים הזה של עצבנות והרגעה ועצבנות וחייבת משהו, אז אני אוכלת ואז אני רוצה עוד יותר, ואז אני אוכלת עוד יותר וחייבת עוד יותר ורוצה עוד יותר. ולגבי החג אני גם רוצה להגיד משהו. אני יודעת שחג השבועות זה חג של גבינות ושל עוגות גבינה וגלידות וכל מיני מטעמים חלביים שכביכול מיוחדים לחג. אני חושבת שמי שבאמת העצים את העניין הזה של אוכלים חלבי זה חברות המחלבות, שכאילו זה מסיבה למסיבה. וגם כאן אני רוצה להזכיר לכם, אם אתם באמת רוצים לחיות חיים מתוקים ללא תוספת סוכר, או לפחות עם פחות סוכר, אז גם כאן יש הרבה דברים שאפשר לפנק את עצמנו בחלבי, שהם לא חייבים להיות מתוקים. הרבה עדיף, כאילו לפעמים אומרים, לא, אני לא אוכל גבינות שמנות, כי זה עם שומן רבוי וזה משמין. אבל אז הולכים ומחסלים חצי עוגה, עוגת גבינה רזה, כאילו עם 5%, אבל מלא סוכר. ואז זה משמין הרבה הרבה יותר מאיזה חתיכה קטנה של גבינת קמומבר או ברי, או אפילו חתיכה קצת יותר מקטנה מקמומבר או ברי או משהו כזה. אז תהנו מהדברים החלביים שהם לא מתוקים, ותרשו לעצמכם, תאמינו לי שתשמינו פחות. גם אפילו שזה כביכול יותר קלוריות, קודם כל לא בטוח, כי בכל הממתקים והדברים האלה אנחנו אוכלים הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים או מודעים לזה, בדיוק בשביל זה, כאילו ככה בונים את המאכלים האלה. בונים אותם כדי שאנחנו נרצה עוד, ונאכל יותר ממה שהתכוונו. אז בואו, תאכלו את המאכלים שהם באמת מזביעים, ואגב, אפילו מעדנים, לדוגמה יוגורט, אני תמיד ממליצה ללכת על יוגורט שומני יותר, כמו היוגורט היווני של 6.5%, או יש יוגורט היום של 10%, לשים בזה פרי, זה הרבה יותר טוב מאיזה מעדן 99 קלוריות שמפוצץ בסוכר, כי קלוריה מול קלוריה, הסוכר משמין יותר מהשומן, והוא לא משאיר אותנו שבעים, הוא משאיר אותנו רעבים לעוד מתוק. אז גם בחג הזה של שבועות, אני רוצה להציע לכם שאם אתם הולכים לחלבי, דווקא תלכו לחלבי הלא מתוק. גם אם הוא קצת יותר קלוריות, הוא פחות משמין מאשר הסוכר. ואני גם רוצה להמליץ לכם, כמו בכל חג, במנות האחרונות תרגעו. לא חייבים ארבע סוגי עוגה. אפשר עוגה אחת ו... ארבע סוגי פירות, או אגוזים טבעיים ותמרים ודברים מהטבע. תאכלו אוכל אמיתי, אוכל שאלוקים ואמא האדמה התכוונו שנאכל אותו. וגם אם אנחנו שמים, לשים פחות. ואם אתם מוכנים לוותר על השתייה המתוקה,
אתם עשיתם המון למען בריאותכם ובריאות האורחים שלכם והילדים שלכם, כי זה ממש ממש מזיק. זה לא קלוריות ריקות. השתייה המתוקה זה ממש קלוריות מזיקות ביותר. אז אני רוצה לאחל לכולנו שיהיה לנו שלום. שיהיה לנו שלום פנימי ושלווה פנימית, במיוחד דווקא בזמנים האלה שהשלום מבחוץ הוא כרגע איננו. ואני רוצה לאחל לכל מי שנמצא תחת טילים. אני גרה במצפה נטופה בצפון, תודה לאל כרגע שקט אצלנו, ואני רוצה לאחל לכם שבאמת שתהיו בטוחים, שתשמרו על עצמכם. התפילות שלנו והמחשבות שלנו והלב שלנו איתכם, ואנחנו באמת מאחלים לימים טובים, ושזאת תהיה הפעם האחרונה שאני צריכה לעשות לייב בפייסבוק על אכילה בריאה גם במצב חירום. אני אוהבת אתכם ושיהיה לכם באמת רק טוב, בריאות, ביטחון, אושר, ואני איתכם גם בזמנים האלה. אוהבת אתכם, ביי ביי.